ערב טוב, צופות וצופים. וערב טוב, כמדי יום רביעי זה הופך להיות, ליהודה. שלום לך, אדון... רגע, פרושה, שלזינגר. שלום לך, אדון אראל סגל. מה העניינים כפרה? איך עשית, בן אדם בן 328 ריקלין, איך הוא יראה את זה בלי משקפיים? לא, זה גם, האמת, גם אני בליינדר לחלוטין. אוואר, כאילו, אני... כן, אני שמעתי, אתה הבעיה שלך אחרת. אתה יצאת למלחמה נגד הפחמימות, ולא רק זו, אף זו, שמעתי באיזושהי תוכנית רדיו שיצאת למלחמה גם נגד האוכל הסיני. כן. תתבייש. אבל נגד האוכל היהודי אני אוהב. זה, טוב, עכשיו אתה כתב פוליטי, נכון? אתה, אז אני סידרתי לך לראות משהו נחמד לפתיחה. עוד מעט יהיה לנו חלקים מהראיון עם ביבי ובועז גולן יהיה פה וכולי. אבל לפני הכל, לפני שנה וחצי, לא לפני הרבה זמן, התקיימה ועידת כלכליסט. ובוועידת כלכליסט ב-2019, סופי שולמן רינה את חבר הכנסת, או לפני, גדעון סער. בוא נראה מה הוא אומר אז. בוא נראה. ליכוד זה הבית שלי, אני מאמין בדרך של הליכוד. אני לא מאמין בפוליטיקה של רסיסי מפלגות ושל ניידות בין מפלגות. אני מאמין במפלגות גדולות שדרכן אפשר להשפיע, ולא שיניתי את דעתי גם כשהודעתי לפני 4 שנים. שאני לוקח פסק זמן. הוא מאמין במפלגות גדולות. מאמין במפלגות גדולות. עכשיו אני הולך לך משהו. הוא לא מאמין ברסי מפלגות, והוא לא עוזב את הליכוד. אז עכשיו אני רוצה... עברה שנה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, שאתה אולי לא תסכים איתי. בכיף. אז אני אגיד לך משהו על זה. תשמע, אחלה להוציא, באמת, יש 3,000 קטעים כאלה, אפשר להוציא את הכל. אני אגיד לך משהו, זה לייט. זה קל. אני אגיד לך למה זה לא חמור. יותר חמור בעיניי. דרך אגב, בסדר, זה היה לפני שנה. זה היה רגע לפני שאני הולך להחמיר את העובדות. יש למשל את זאב אלקין, שאתה זוכר את יום היציאה שלו? כן. זה היה ביום רביעי בערב, שהוא דיבר על נתניהו מושחת, ויש לו שחיתות וחצר והכל. אבל ביומיים לפני זה, יומיים, ביום שני בבוקר, הוא התראיין בגלי צהל, והגן על נתניהו עם המשפט ואמר שיש בו רדיפה. זה למשל צביעות שאי אפשר לסבול אותה. זה מין עוצמה. תראה, אתה לא הבנת. רגע, הסיפור של בן גביר. כן. יש סרטון של גדעון סער. ברור. שמספר כמה שבן גביר הוא לגיטימי, וזה בסדר שהוא יהיה במחנה הימין, ויש לו את הקהל שלו וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, הוא אמר אתמול או היום לדעתי, שבן גביר פסול והוא בחלוטין לא יישב איתו. זה לדעתי בעיה. זה שפעם האמנת שיש מפלגה גדולה וזה, זה בסדר. אבל הזיגזג על דברים מהותיים, על דברים עקרוניים... אגב, אני היום בעצם מה שהרגיז אותי, שמעתי את שר מתייחס לראש... בעקבות דברים שאומר יולי אדלשטיין על ההרפתקאות של יפעת שאשא ביטון, בקרוב ממלא מקום ראש הממשלה לפי... שרת החינוך דרך. שרת החינוך וממלאת מקום ראש הממשלה, אבל עבדה, והוא אמר שאם היו מקשיבים לה, היו עוד... היו עוד עשרות אלפי מתים. עכשיו, לא יודע אם זה נכון, זה גם לא ראוי. אבל הוא לא אמר, זה גדעון סער הגיב, שבגלל אדלשטיין וביבי מתו אלפי אנשים בישראל. עכשיו, זה מעניין, כי מתו גם יותר ועשרות אלפים ומאות אלפים בעולם מהקורונה הזאת. כמה, זה, אתה יודע, זה להגיע למקומות שאסור להגיע אליהם, זה לרקוד על הדם. נכון. עכשיו, אני גם כועס על תקווה חדשה, אתה יודע למה? אני מאוד מאוד כועס, בגלל שכל האנשים האלה, הם היו רגילים לבוא, להתראיין אצלנו, לדבר איתנו וכולי. כן, גם גדעון, וזאב אלקין ואחרים, ופתאום הם מחרימים, את התוכנית שלי הם מחרימים. למה? לא יודע, אולי הם מפחדים לשמוע שאלות קשות, וכמו שאמרתי אתמול, אתה ביביסט? אמרו לא מוכנים לבוא. ואני אגיד לכם, גדעון, אתה רוצה להיות ראש ממשלה, אתה תצטרך לשבת עם פוטין, ועם ביידן, ועם ארדואן, ועם אנשים כאלה. ועם ארל סגל. ממני אתה מפחד? ממני כזה קטן, ארל סגל, בלי פחממות? אבל, שנייה, עוד דבר קטן להראות לך. אתמול סיכרנו את סיפור הגנבות מבסיסי צהל, וכאילו כדי להשלים את העלילה, והיה לנו גם רעיון מאוד מאוד מעניין עם פיני בדש, ראש מועצת עומר. כן. בוא תראה מה הבדואים שגנבו מפרסמים היום. في هذا ملح ليمون هذا كمون ورق ينسون في شجيري خبزي ورق شاي كل شيء موجود יש خبزي وقدير وقدجي وقلاق יש لي نכון יש عشان الترند ده של המפלגות 3 מילים כן. נכון נחישות כן. השקדה כן. וכל הדברים האלה חולשה תעזור לי רפיסות הפקרות. תודה רבה לך. הבטחות.
הערב בסיפור המרכזי. השנה העבודה של הילדים והנוער במרכז השלטון האזורי זועמים על הפתיחה החלקית של מערכת החינוך בחסות מגבלות הקורונה. הם דורשים פתיחה מלאה בערים הירוקות והצהובות. עבירות הבנייה לכאורה של התובעת במשפט ראש הממשלה עורכת הדין ליאת בן ארי, בכיר בעיריית ראש העין, מבקש לערוך בחינה מחודשת לתיק. מיד הפרטי. חופש הביטוי רק כשנוח. עבודתו של סטודנט במכללת שנקר נפסלה כי הציגה לדעת ההנהלה הכללות, בניגוד לרוח המוסד. ממשיכים ללוות את מאבקה של שפי פז, פעילת שכונות דרום תל אביב, כבר 56 ימים במעצר בית. וגם שרים מחאה, שיר התמיכה החדש של אריאל זילבר בראש הממשלה, בנימין נתניהו. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, איתי היום מגיש יהודה שלזינגר, ותראו מי הגיע אליי לאולפן, שותפי הנאמן, הפעם כאורח, אהלן בועז, בועז גולן. תענוג להיות אצלך, תענוג. כן, אני מארח נפלא, אתה יודע, אין לי קוס מזמיכה. אני מניסיון, אני יודע שאתה מארח נפלא. כאילו לא נעים לי שנתחפתי. לא, אבל בסדר, אתה יודע, תמיד אפשר גלגל שנייה. בועז, ראיינת אחר הצהריים את ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, בוא תציג לנו, אתה יודע, הילייטס לקראת 10 הערב. תראה, ראש הממשלה מדבר על הכל, על הכל, באמת רעיון ארוך מאוד. הוא מדבר מארצות הברית וביידן, ועל הרוטציה או לא רוטציה שתהיה בממשלה הבאה. יהיה רוטציה? לא, אוקיי. כך הוא טוען. כן. על בן גביר, על הציונות הדתית בכלל, כל הסיפור הזה, לאן זה הולך. ומי שחשב שאולי ראש הממשלה ירצה את בן גביר לידו, עוד מתי אנחנו נשמע מה הוא אומר. רגע, רגע, אתה נותן צלצל. מה עם ביידן? צלצל? לא צלצל? דיברו? לא דיברו? דיברו, אבל עדיין לא צלצל. אנחנו נראה קטע? לפגישה, לפגישה, כן? כי זה נשמע... בוא, אז אתה תראה לנו קטע, בוא נראה קטע מהרעיון. נדבר על זה, כן. אם כבר אנחנו מדברים על בנט, הוא מדבר על עצמו כראש ממשלה, למרות הסקרים ש... פחות מחצי מהליכוד, אבל מדבר על עצמו כראש ממשלה, אם הוא יבוא כשותף לקואליציה וידרוש רוטציה, זה עוד פעם תהיה לנו ממשלה כזאת, אתה תסכים לסיפור כזה אחרי הבחירות? אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו, כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? ממשלת ימין על מלא, אבל בשביל זה צריך ליכוד אחד גדול. וכמובן שהשמאל והתקשורת מנסים לפצל אותנו, מנסים לפצל את הימין בכל מיני פלגים כאלה, כי הם מבינים שזה יאפשר, זה יביא רק לדבר אחד, לממשלת שמאל של לפיד, בראשות לפיד, הם מבינים את זה. כשאתה מדבר על פלגים... ולכן צריך, אני אומר, צריך לבוא ולהצביע לליכוד גדול, ואנחנו מנצחים אני אומר לך, בענק. כשאתה מדבר על פלגים, זה מה שאומרים על הצנות הדתית, תוקפים את הסכם העודפים שחתמתם איתם, יש גם בליכוד כאלה שאומרים שלא נשב עם בן גביר. בן גביר לא יהיה חלק מהממשלה. בן גביר עשה בלוק טכני עם הציונות הדתית, הוא יהיה מן הסתם בקואליציה, כמו שהיה בזמנו בן ארי. אבל מעניין שכל אלה מדברים על זה, לא מדברים על כך שלפיד יקים יחד עם פלגי הימין, אם ילכו איתו, עם ממשלה, עם איבא יזבק, או עם המספר 7 במפלגת העבודה, שאמרה שהיא לא קמה לצפירה ביום השואה. נו, בסדר, זה בסדר, כן? אז עם כל הכבוד, זה צביעות לשמה, ואף אחד לא קונה את זה. אומרים כל הזמן בשמאל שאתה מנסה לדחות את הדיונים שלך, בבית המשפט. מנסה לדחות את המשפט. אתה יודע שעוד לא ביקשנו אפילו פעם דחייה אחת? אפילו פעם אחת. אף אחד לא יודע את זה. אז הזמן המינימלי שצריך לעבור מ... גמר השלב של התקדימים, קוראים לזה, כן? שזה, אנחנו עוד לא גמרנו אותו. עד תחילת התיקים, זה בין 90 יום, זאת אומרת, 3 חודשים ל-4 חודשים. פה מדובר במגה של המגה של המגה של התיקים, כן? פתאום הם רוצים להקדים, להקדים. אז ברור שהם רוצים להעלות את העדים עוינים, אז אתה לא יכול להשיב, כי אתה יודע, התור של הסנגוריה בא הרבה יותר מאוחר. בקיצור, זה נראה כניסיון להביא להתערבות גסה בבחירות. והם עשו, איך אומרים, לצערי, הפרקליטות כבר עשתה את זה. היא עשתה את זה כשהביאה את כתב החשדות נגדי לפני הבחירות. הביאו את השימוע לפני הבחירות. היו כמה בחירות. הביאו את כתב האישום נגדי ממש לפני הבחירות, שהייתי בוושינגטון.
במפגש היסטורי, בנשיא טראמפ, ממש באותן דקות. אז זה ברור שאם יעשו דבר כזה, זה יהיה התערבות גסה בבחירות, אני לא מאמין שבית המשפט יעשה צעד כזה. מה גם שנשיא בית המשפט העליון אמר שאסור לעשות את הדבר הזה, שצריך לחכות את ה-90 יום עד 120 יום. ולכן אני מקווה שהם לא עשו את זה, כי זה רק יתפרש. זה אגב יעבוד הפוך. זה אני רואה כבר. הרעיון המלא בשעה 10 עם בועז גולן, ועכשיו על הקו איתנו עורך דין איתמר בן גביר. שלום איתמר. שלום, שלום. מבאס, כועס, רותח, רוגז, באיזה רמה של דציבלים אתה? מאושר, ברוך השם, עושה קמפיין, מקווה שננצח, יודע שאם אנחנו מנצחים, יהיה ניצחון ימין. אמר, שמעתי את ראש הממשלה לפני זה, אומר מלא מלא, הדרך למלא מלא זה הציונות הדתית, על התפקידים נדבר אחר כך. כלומר, אתה לא קונה בעצם, אתה אומר, זה, מה זה, זה מס שפתיים של ראש הממשלה, לא, לא, הוא אומר, הוא לא, תראה, הוא, רגע, רגע, איתמר, איתמר, תן לי שואל את השאלה, הוא אומר, אני ממנה שר ערבי, ואיתמר בן גביר לא יושב בממשלה שלי. אני כמובן מטבע הדברים, יש לי ביקורת, ויש לי גם ביקורת על זה שיש חלקים בליכוד, לא יודע, ראש הממשלה, אבל היו כאלה שהיו מאוד שמחים, מאוד שמחים, להכניס את גנץ, ולהכניס את לפיד, והעיקר כדי שלא יגידו, שאתה יודע, הרי בסוף הם מגיעים לאולפן של אראל סגל, מירי רגב, יריד לוין, הם מצהירים הצהרות, ובסוף כשאראל סגל שואל אותם ובצדק, אז למה אתם לא אומרים, לא, זה לא אנחנו. יש לנו את כחלון בממשלה. אבל איתמר, איתמר, אתם ביום חמישי האחרון שסגרתם את הרשימות, נתניהו בכבודו ובעצמו לחץ על החיבור הזה, אני טועה? לא, אתה לא טועה, ואני אומר לך יותר מזה. אני מאמין שבסופו של דבר, השאלה שתקבע זה כמה הציונות הדתית תהיה גדולה. אם ראש הממשלה יצטרך אותנו, אם אנחנו נהיה גוש ללירה, אבל תגיד, יש פה איזה, אני מריח איזה טריק קטן, אראל. מה? הוא אומר, אולי בממשלה, אבל אני לא חושב שאיתמר דיבר על הממשלה. איתמר למשל מדבר... על יושב ראש ועדת חוקה, טוב, אבל... יושב ראש ועדת חוק חוקה ומשפט, נכון? אני שמעתי את ראש הממשלה בדיוק כמוכם. אני כרגע לא תופר כלום, לא... קודם, בדיוק, קודם תעברו את אחוז החסימה. בדיוק, קודם נעבור, האמת היא שזה נראה טוב. אראל, אני חייב להגיד לכם, אראל ויהודה ובועז, זה נראה מאוד טוב. אני רואה את התחושות בציבור, אני רואה את התגובות, אנשים מתלהבים, יש התלהבות. אוקיי, אנחנו כבר עברנו איתך ברעיון את מה שראינו של ראש הממשלה, אז אתה מבין, תשבוע הבא תבוא לאולפן, נתכסח באולפן, עורך הדין איתמר בן גביר, הציונות הדתית, תודה רבה לך. להתראות. להתראות. טוב, אני גם אגיד, אני אגיד לך משהו, אני לא בדעות שלי, תמר, ואתה יודע, הרבה פעמים אתה אפילו תוקע לי על השמאלנות שלי, ואני רחוק מהדעות האלו, אבל אני כאילו מרגיש עם זה, כאילו מה אתם משחקים בכאילו, בליד וכו'. הלכתם, דרשתם את החיבור הזה, אם איתמר בן גביר ייכנס, תצטרכו לתת לו את ה... כאילו זה פוליטיקה, מה העניין? בוא נקרא לילד בשמו. מה, שר לא יושב עם מי, הוא יגיד, אני לא יושב עם... אבל אראל, יש פה בעיה יותר עמוקה. יש פה עוד פעם איזשהו סוג של פחדנות של הימין. אף אחד לא מבקש מהמקום של... כן, איך קוראים לה? איבצם, איבצפצם. כן, אף אחד שם לא אומר, לא בא ללפיד ואומר, איך אתה תשב איתה? נכון. שם יש אמירות פי אלף. פי אלף את החמורות. למה הימין זה לא יקרה? אני לא יכול להגיד את המילה הזאת. למה? תגיד. לא יכול להגיד את הטלוויזיה. תגיד. גם אתה מתרפס. לא, כי זה ממגרשי כדורגל. ואני אגיד לך, זה ימין שכל הזמן רוצה שילטפו אותו ויגידו לו, אוי, אתה בסדר, אוי, אתה מתקדם. אני אומר ככה, זה בן גביר, הוא חתך מהדברים שהוא אמר בעבר. אמר את זה, הוא פוליטיקאי לגיטימי, בדיוק כמו ש... גם עבר את מערכת המשפט שישרה אותו, צריך לזכור. טוב, בועז, רק עוד דבר, שיהיה ככה מתקשר לי. ממה שאני מבין, ראש הממשלה, והתקן אותי פה יהודה, כי זה העיסוק שלו, בעצם רואה בבנט שותף, כי אין ממשלת ימין בלי בנט. הוא גם אומר, לא רוטציות, אבל צריך לזכור, אבל לכולם מובן שבנט הוא חלק פה מהמשחק, וזה לא משנה כמה מנדטים בנט יביא קצת או הרבה. אם יש להם 61, בנט שר הביטחון הבא. ומהדברים המאוד מיוחדים שהבאת, יש מה שנקרא טקס מעמד שתייה, הוצאת הקשית, אז זה מה שזה אוקיי, פה. אוקיי, היה לנו זמן, הורגים אותי באוזנייה, אנחנו חייבים להתקדם. בעשר, הרעיון המלא והוא רעיון מרתק, הראינו לכם, וואלה, קרא ככה, הקמצוץ של הקמצוץ, בועז גולן, עבד קשה, תרח, ריאן, תודה רבה לך, ידידי. אנחנו מתקדמים הלאה, תודה. ואיתנו על הקו ערן דורון, ראש מועצת שער הנגב, יושב ראש ועדת החינוך במרכז המועצות האזוריות. שלום, אדוני.
שלום אראל, מועצה אזורית רמת הנגב, לא שער הנגב. סליחה, לא נורא, לא נורא, אתה יודע, אז אתה יודע. כולם אחים, כולם אחים. כולנו אחים, נגב, מה נגב? תגיד לי, ראית קודם את... מועצה מצוינת שער הנגב, אופיר ליפשטיין, ובשדות נגב, תמיר עידן, אנשים הכי טובים שיש. סבבה, גם אתה מכיר, אחרי זה אני אשאל אותך על הטיק טוק של הבדואים, אבל לפני זה אני מבין שאתם החלטתם שאתם פותחים, אתם רוצים פתיחה של הכל, של כל הכיתות. לא, אנחנו לא החלטנו, אנחנו אבל אומרים את עמדתנו בסוגיה הזאת של פתיחת מערכת החינוך, שלצערי גם במקרה הזה הממשלה לא מצליחה לתת מענה אמיתי ונכון לציבור שצריך את זה. אני רוצה שתבין אראל, שלמשל ברמת נגב, כן. מתחילת הקורונה במרץ שנה שעברה, עד עכשיו יש לי 4 יישובים שלא היה בהם אפילו לא חולה אחד. עכשיו, אני יודע על עוד לא מעט מקומות בארץ שיש בהם גם כן אחוזי תחלואה נמוכים, אחוזי התחסנות גבוהים, וזה כולל גם את כיתות ה' י' י' א' י' ב', ובאותם מקומות, וזה בדיוק העניין, ולא יעזור. אני, תראה, אני אומר לך, אני מכיר, באחריות אני אומר, שר החינוך רוצה ומאמין ביכולת של רשויות לתת להם יותר סמכויות כדי לנהל את היציאה מהסגר לפתיחת מערכות החינוך, על פי היכולות של אותן רשויות. ערן, אני יודע שזה עמדת משרד החינוך. אבל ערן, הממשלה מתעלמת שוב ושוב אתם ברמה המקומית, ברור שאתם יודעים להסתדר ומצוין, אבל הממשלה מנהלת מדינה שלמה, ובמדינה שלמה יש גם רמת גן גבעתיים, שכל מה שמפריד ביניהם זה קו, זה רחוב אחד. אתה לא יכול להתחיל עכשיו, כשאתה עוד לקראת היציאה, שעוד אין, לא הגיעו לחיסונים באופן מלא, אתה לא יכול עכשיו להתחיל לעשות את הבוררות הזאת. למה אתם לא יכולים להמתין עוד שבוע אחד, סבלו אותה, אנחנו שנה, חכו עוד שבוע אחד. כן, זה נראה כאילו אתם עכשיו, הרי רוצים, אתה בעצמך אומר. רגע, אז אני אומר לכם, אתם אומרים תחכו עוד שבוע, אתם כאילו מתעלמים מ-11 חודש אחורה, אז לא, אנחנו אומרים עוד שבוע, וזה לא משנה אם זה היה באמת עוד 3 ימים, 4 ימים מלא, אבל עובדה שבסופו של דבר יש לנו ילדים שהם 10 חודשים, 10 חודשים, תקשיבו, זה... נו, אז מה? מה הילדים האלה? לא, אני, אתה יודע, אני נמאס, אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו, אירן, אני חושב שזה כאן... הילדים שלנו, הם לא מסוכר, והילדים שלנו בכל העולם, ילדים בכל העולם, נפגעו השנה בגלל הקורונה, כי הקורונה היא בעיה כלל עולמית. השאלה אם זה הכרחי. אתה לא מקבל את האחריות. אתה לא מקבל את האחריות, אבל. שזה לא היה הכרחי. אני אולי הקושב. אבל אתה יודע, אולי הווריאנט... רגע, שנייה, תנו לי להשלים את המשפט. עובדה שרצו לקטוע את שרשרות ההדבקה, ידעו להשתמש ברשויות המקומות, ורק אז זה הצליח. וזה לא עבד, נו באמת, הקטיעת לא עבדה. זה היה בזאת הרשויות המקומיות. אז למה שפותחים את מערכת החינוך, אי אפשר לתת לרשויות המקומיות יותר אחריות? כי דוקטור שרון אלרועי פרייס אמר בישיבת הממשלה ביום חמישי האחרון, שאם יפתחו את מערכת החינוך, יגיעו ל-16,000 הרוגים. אתה יכול לקחת על עצמך 16,000 הרוגים? ערן, אתה יכול לקחת על עצמך 16,000 הרוגים? אתה יודע, אני מתפלא עליכם, אתם אנשים אינטליגנטים, ואתם, מה אתה רוצה להגיד לי? שזה עובד? הרי זה לא עובד. זה לא עובד. אני לא יודע מה עובד, אני רק יודע, ידידי. זה לא עובד, זה לא עובד. ערן, כאוס, ומגפה היא כאוס, אתה לא יכול לנהל בתוכניות סדורות מראש. אתה לא יכול, ובכל העולם מגלים את זה. אתה יכול להתנהל, ואתה צריך להיות גמיש. רגע, שנייה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. ולכן אני בא ואומר, הרי אנחנו רגע מרגישים את הסוף. אתה נראה לי בחור משכיל, אתה מכיר את מלחמת יום כיפור, אתה יודע מה קרה בעיר סואץ, רגע לפני הפסקת האש. זה הרגעים הכי מסוכנים, אנחנו לפני הפסקת האש, רגע לפני הפסקת האש, ואתה בא ואומר, שמע, אני לא מוכן להמתין, אני לא מוכן לקבל. לא, הרי לא, ראש לא, הממשלה לא עושה לא, לך טועים. דווקא. אתם טועים, אני, הרי, אז אני, ברשותך, אני אגיד את האמירה, אנחנו חושבים בדיוק הפוך. שמאחר, על פי הנתונים שמשרד החינוך ומשרד הבריאות הציגו, לא תהיה עלייה בתחלואה, והם הוכיחו את זה, מה שנקרא, הנתונים מדברים בעד עצמם, פתיחת גני ילדים לא הביאה לעלייה בתחלואה, פתיחת בתי ספר היסודיים לא הביאה לעלייה, עשו השוואה בין הבתי ספר שעבדו שבוע מלא, לבין בתי ספר שעבדו חצי שבוע, לא הייתה עלייה בתחלואה. אוקיי, טוב, אנחנו נראה מה יקרה. אז למה לפגוע בזה? ערן, טוב, בסופו של דבר, כשנלחמים במלחמה, יש פיקוד אחד, אני מקווה שכולם יקבלו. אני שומע יותר מדי. אז רגע, אני רוצה
רגע, לא, אין, נגמר, לא, אבל ראש עיריית לילות כבר אצלי פה, אנחנו מתקדמים גם להם יש בתי ספר. אנחנו לא עברנו 11 חודש על החוק, אפילו לא פעם אחת, גם עכשיו. לא נעבור על החוק, לא ניקח את החוק לידיים. טוב מאוד. אנחנו נפעל על פי הנחיות וחוקי המדינה, אבל עדיין נגיד את מה שיש לנו להגיד. מעולה, ולכן, ודיברת, והתווכחנו ודיינו, ומכבדים אותך על זה, ורצינו לשמוע אותך, ולכו להתחסן. תגיד גם למועצה שלך, לכו להתחסן. חשוב מאוד, חשוב מאוד. תודה רבה, ומי איתנו באולפן? הנה כבר גם הוא, יש לו תלמידים. יאיר רביבו, ראש עיריית לוד. אהלן, יאיר. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין. אני פה, וכיף, אנשים נחמדים פה, ואווירה. מה, אחי, זה פה, זה הז'ונגלר. בן אדם לא אכל פחממות, חכה, אתה לא יודע מה זה, הוא נושך, הוא לא... תראו, אני מחכה לרגל כחושה שלו. תראה, מה אתה אומר על זה, אגב? לא שווה לחכות את עוד כמה ימים לבדוק ולהישמע להוראות משרד מה שהממשלה מבקשת? תשמע. אמרת, יש פה פיקוד אחד, אין פה נוסחת קסם שמישהו טועה או לא. יש פה ממשלה אחת, יש ראש ממשלה, אני אומר לך, שבוע שעבר, הוא התקשר אליי ב-11:30 בלילה, ואמר לו, זה לשמוע את דעתך. תוך 10 דקות היו על הזום, כל ראשי מערכת הבריאות, החינוך, המלל, ישבנו עד 1 בלילה, ואתה רואה שהבן אדם, רק באחד הוא פרש לאיזו שיחה ביטחונית. הוא רוצה לשמוע רעיונות. אמרו, תקשיב, אולי אלף בית ככה, ואם נעשה קפסולות. אמרו, תשמע, אני חושב שאלף בית, יש איזה גיל האוריינות והשנים הראשונות, יותר חשוב. יש לי ילד בכיתה בית, אני אומר, וואלה, אני מפספס אותו. אז הוא אומר, רגע, ומה נעשה עם ג' ד'? אתה רואה שהבן אדם מתלבט ומתחבט, ואז פתאום הסוגיה של החרדים. כולם חושבים שהחרדים הם אויבי העם. אנשים לא מבינים ששמונה, 10 ילדים בחדר, כן. מדביק יותר, 200 ילדים בבניין, הרי אף אחד לא מונע מילד לתת לשכן שלו. 200 ילדים בבניין ממוצע בחרדים, 200 כן. ילדים. ואנחנו רואים כן. שהווריאנט הבריטי מעיף אותה באיזה... אולי אם היה מומחה בא ואומר, תקשיבו, אתם יודעים שאם יפתח את דווקא בערים האדומות את בתי הספר, אולי זה יותר טוב. אבל אנחנו בשלב הבא, ובשלב הבא אתה יצרת חתיכת מאומה בשבוע שעבר. כן. כשאמרת שאתה תפעיל סנקציות נגד מי שלא יתחסן. על משקל, מי שלא יוכל יבוא שוטר, מי שלא יתחסן יבוא ראש העיר. אז קודם כל אני שמח, אתה יודע, יש לנו קבוצה של כל ראשי הערים. כשאני הייתי הראשון, כולם נדמו. אף אחד לא דיבר, לא חיזק, אתה מואר, הביא ועשה שערה, מה יהיה? אבל אחרי יום שהסברתי את עצמי, פתאום, שים לב, עכשיו ראשי ערים... רגע, אבל זה לא פשוט, אתה רוצה... רגע, זה לא פשוט, כי אתה רוצה לכפות על אנשים שלא רוצים להתחסן, אתה רוצה לכפות עליהם את זה, זה לא פשוט. לא, אז אני... אז הנה, באתי פה להסביר את ההסביר. אוקיי. עשיתי לייב, ובלייב הזה זה היה 2 דקות אחרי 2 אירועים מאוד מטלטלים בנושא הקורונה. אחד, קיבלתי בשורה שסייעת שאני מכיר באופן אישי נפטרה מקורונה בחורה בת 65, שרה טיבי, ללא מחלות רקע, סייעת שבמקרה גם שהבן שלי, ואני מכיר אותה אישית, ואתה נקשר, אז אתה מקבל את זה. ושתיים, הייתי במרכז חיסונים, בשכונה הכי גדולה בלוד, גני אביב. אמרו, תקשיב, תפתח גם לנו, אי אפשר לעשות קופת חולים במרכז העיר. הבאתי להם ניידת של קופת חולים כללית עם מגש של 250. עכשיו, אתה יודע מה זה מגש? המגשים מגיעים מחוץ לארץ של 250. וואנס, הוצאת אותו מינוס 70. הלך מת. 8 שעות יש לך. כן, איך שאתה? אבל רגע, איזה... רגע, רגע, מה קרה? אתה הופך את השעון חול, ואתה מתחיל לספור 8 שעות. הגיעו 120 איש, 130 זרקו לפח לידי. אני הייתי בכזאת... האמת שזה שעוריה, שעוריה. זה הדליק אותי, אמרתי עכשיו, באותו בוקר, פנתה לה ישראלית שהיא לודאית לשעבר, שבאה מקנדה. אומרת לה, אני רוצה להתחסן. טוב, תבואי. היא נכנסתי איתה לך על תרבות, אבל לא, אין לה קופת חולים בתוקף כללית, לא נתנו להתחסן. אומרת, אני מתחננת, הגעתי מקנדה. זרקו ערב קודם 130. עכשיו, בכל העולם... עושים שוק שחור, איך אומרים, מזרקים. לא, אז נו, אז מה עושים? אבל מה עושים? כן, פה. הרי גם היועמ"ש, שנייה, היועמ"ש אמר, הוא אמר, אני אפילו להגביל כניסה לחנויות, אי אפשר... אתה מכיר את המודעה שרצה ברשתות החברתיות על מחלת המעיים? כן, יש לנו אותה. הם יכולים להעלות לנו אותה. תעלו אותה, שם לא שאלו אף אחד, אמרו מי, זה מי שלא מתחסן. אבל זה שנות ה-50, זה בן גוריון, זה כאילו... אבל בוא תשמע מה קרה ב-2018. אני יכול להגיד לך, תשים זנב, אז תשים זנב. אז בוא תשמע מה התפרצה חצבת ביישוב חריש. כן. חלק גם כן, זה כבר הדור של הדור הוואי, לא נתחסן. משרד הבריאות הוציא להם הודעה, הכל בסדר. מי לא מתחסן, לא מגיע לבית ספר. זהו, פשוט מאוד. תגיד, אצלך זה עיר מסובכת. יש גם ציבור ערבי, יש גם את הציבור הזה. מי לא מתחסן שם יותר? בעיקר ערבים. לא מתחסנים? לא מתחסנים. למה? אולי זה גם הסברה גרועה של משרד הבריאות? אני אגיד לך מה, אני מדבר עם החבר'ה הערבים. אחד, הם אומרים, זה פוגע בפריון, אנחנו צריכים להביא ילדים, ותשמע. אבל תראה, מאז שהודעתי שאני אעשה קצת סנקציות, פתאום אני רואה נוערים, איך אומרים, נוערים לחיסונים. מה עבד עליהם? אז תראה, אני אמרתי, אמרת לכפות בפתיחת דבריך, אני לא כופה על אף אחד, רק אני אומר, אתה לא רוצה להתחסן? שב בבית.
למה אתה צריך לבוא אליי לגן? למה אתה צריך לבוא לקבלת קהל בעירייה? למה אתה צריך לסכן את האחרים שכן... מה תגיד על מורים שלא רוצים? הנה, 50% מהמורים לא התחסנו עדיין, והסגל... מה עושים? עכשיו... הרי אתה לא תוכל אפילו למנוע מהם לקבל כסף. בג"ץ יגיד, אין כזה דבר... אדם, תראה מה כולם אומרים. מה? עכשיו שכללו קצת את הסנקציות. כן. אל תתחסן. כי יש כאלה אומרים, תשמע, אתה מכניס לי משהו לגוף, הכל הפנק דיו הזה. תציג בדיקת קורונה, כל 72 שעות. אתה תגיד שאתה בסדר, 72 שעות תתיק בדיקת קורונה. אחרת, תראה, משהו צריך לקרות. תגיד, אבל אתה יכול להפריד באוכלוסיות? כאילו למה האוכלוסייה... האוכלוסייה הידועית שם מתחסנת הרבה, האוכלוסייה הערבית לא מתחסנת. אתה יכול לעשות איזושהי הפרדה ביניהם? תראה, הממשלה החליטה, ובצדק, שבערים גדולות, מעל 200,000 איש, אפשר לעשות אזורים. עיר שלי 80,000 תושבים, יותר קשה. יותר קשה. אבל א', אני מבקש בנתונים גם להכליל את מי שהחלים. מי שהחלים בערים שהייתה בהם תחלואה הוא לא בר חיסון. כן. אז תשים אותו עדיין לא, יכול להיות שהוא... לא, אבל בינתיים אתה צריך לספור את מי שהתחסן, את מי שהחלים ואת מי שבין 0 ל-5. שנייה, תן לי רגע מהחיסונים, אני חייב, זה בכל זאת העיר לוד, והסיפור בעיר לוד זה אלימות כלפי, אלימות גואה ועולה, גם רציחות פנימיות בתוך הציבור הערבי, אבל אני שומע גם תושבים שלך, אנשים נורמטיביים, צורפים להם את המכוניות. אני הרבה פעמים בא. כי זה כואב. תראה, אמר... אין משילות. אמר מפקד... מה אתה אומר לראש הממשלה על זה? אז להפך, אנחנו יישוב שמצטיין במשילות. ואמר מפקד מחוז צפון, למה שומעים הרבה על מה שקורה בצפון? כי אני מטלטל את הספינה. כשאתה מטלטל את הספינה, אז אין שקט. ואז יש באמת קצת בלגן. אצלך יש משילות היום? משילות... מי שסיין עם מכוניות צרופות, מה אתה עושה? לא, ההפך, הרי למה שרפו מכוניות? כי הרסתי בתים לא חוקיים. אתה אומר, אתה יודע מה? של יהודים דרך אגב. כן, אגב, אני הצלחתי להכיר באירוע הזה כאירוע לאומני. פעם נדיר, אמרו לי, אין סיכוי, זה פלילי, כי הם שרפו כרוס להם בית. אמרתי, זה התחיל בפלילי, אבל בסוף הוא הלך לאתר מכונית של יהודים, 15 מכוניות של יהודים, מה שרחו שיקיר בהם כאירוע לאומני. עכשיו רגע, תראה. יכולתי לא להרוס את הבתים הלא חוקיים, תאמין לי, לא שורפים, היה שקט. אני טוען, ומאז שנבחרתי לפני 7 שנים, שזה היה אחרי 10 שנים של ועדה קרואה, ששם באמת כל אחד עשה מה שהוא רוצה. זה מתחיל מאיפה הכלב שלך עושה את הצורה, דרך איפה אתה חונה, וזה נגמר ברגע, וזה נגמר ברגע, בבנייה בלתי חוקית. אני באתי ואמרתי, עד כאן. אני כמו ג'וליאני, זכוכית שבועה. נגיד, סליחה. דמוגרפית, אבל מה יקרה בעוד 20 שנה? לא, דווקא בדמוגרפית, המצב של הציבור היהודי משתפר, כי מבחינת הסכם הגג, אנחנו בונים עוד 20,000 יחידות דיור, לרוב זה ציבור דתי, דתי-לאומי, חרדי. מבחינת דמוגרפית, אבל אנחנו לא מעניין אותה, כי בסוף... אין מתח, יש מתח לאומני בלוד? תראה, המתח, ערביי לוד הם לא לאומנים, בוא נשים את הדברים על השולחן. אני שואל, אני יודע, בעיקר, כן. זה בעיקר סביב הפשיעה הערבית, כן. בעיקר, בעיקר דרך חמולות של בדואים, כן. בעיקר. זה גם רוב הרציחות בתוך המשפחה. הכל. אין לה הפלח, כאילו התושבים המקוריים של לוד, הפלחים הם לא שם. כן. אתה מפחד על חייך בלוד? אני חושש יותר, בעיקר על המשפחה, לא עליי, אני לא חושש. אתה הולך עם מפתח? בדרך כלל, זה ישמע מצריך, אבל על ראש עיר אין שום מפתחה. רוצים שאני אשלם מקופת הרי, אמרתי, חבל על זה. אני בודק בבוקר את הרכב. מסתכל ימינה שמאלה, אבל אני בא ואומר, חברים, אנחנו נשלחנו למשימה הזאת, לוד זה משימה לאומית, לוד זה משילות, ואני מרים את הדגל, אגב, אני רוצה לספר לכם סקופ קטן, אני לפני שנה וחודשיים ניהלתי את מטה הבחירות של הליכוד, של ראש הממשלה. ביום הראשון שנפגשתי איתו, אחרי הפריימריז, הוא רצה שאני אנהל גם את המטה הארצי, הגשתי לו תוכנית. הפרק המרכזי בתוכנית היה ערבי ישראל. אמר לו, תקשיב, הם 20% באוכלוסייה, ואתה לא מתייחס אליהם כלקוחות שלך. אתה לא מקבל כלום. אני אומר, תשנה את המשוואה. תשקיע שם יותר, שים ייצוג ערבי, ואתה רואה, ולשמחתי דברים קורים עכשיו. בוא נראה כמה איך זה יהיה במנדטים. וכמובן, אנחנו מאחלים בהצלחה לכל המפלגות וכולי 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 וכולי. יאיר אביב, ראש עיריית לוד, מקווה שתצליח ותחסן שם את כולם. ואיך שאנחנו יוצאים לפרסומות, לכו להתחסן גם בזמן הפרסומות. קדימה, קדימה. חזרנו ואיתי באולפן, יהודה שלזינגר, ישראל היום, ואנחנו עכשיו רוצים לדבר גם על ענייני ליאת בן ארי, כי נמצא איתנו פה חנוך עוז, חבר מועצת ראש העין, תכף נשוחח איתו, אבל קודם נזכיר שהיום מתקיימה ועידת בשבע, ובוועידת בשבע ראש קבוצת, קוראים לו דודו סדר, ראש הקבוצה, הוא ראיין את... מנדלבליט. דוקטור אביחי מנדלבליט, שהוא יועץ המשפטי לממשלה, לשעבר הוא גם ממלא מקום פרקליט, הוא היה גם פרקליט המדינה, אבל הוא כבר לא, כי יש ממלא מקום. בוא נראה מה הוא אומר. חשוב לי להגיד שיש ניסיון ליצור דה-לגיטימציה אישית לחלק מהאנשים שנוגעים בדבר, בראש ובראשונה למי שנמצאת בראש צוות התביעה ליאת בן ארי, שלדעתי עושה עבודה מצוינת, ואני נותן לה את מלוא הגיבוי לדרך שבה היא פועלת.
ומלווה את הדברים, ואני לא יכול להוסיף מעבר לכך, כי התיק תלוי ועומד בבית המשפט. בצד הדברים האלה, מה שכן מדאיג, שזה דברים שלא היו בעבר, זה התבטאויות מתלהמות, לא ביקורתיות על החלטה כזו או אחרת, אלא מתלהמות ושתוקפות את מערכת אכיפת החוק במדינת ישראל, כולל התקפות אישיות, כמו שאמרתי, על אוכפי החוק העיקריים, וביקורת זה בסדר. להגיע למצב של אמירות מתלהמות שמביאות בסוף אפילו להסתות ולראות את התובעת הראשית מסתובבת עם מאבטחים ודברים לא רואים שמותחים בה, אני חושב שזה דבר שהוא מדאיג. הדבר הזה אבל, כמו שאני מכיר גם אותה, לא ירתיע. לא אותה... ברור, אנחנו לא מתכוונים להרתיע ואנחנו לא מאיימים ולא חולה. אנחנו עיתונאים שעושים את עבודתם ומביאים סיפורים. והמשנה לפקליט המדינה, הגברת ליאת בן-ארי, התובעת במשפטו של ראש הממשלה, עברה לכאורה עבירות חמורות, גם על חוקי בנייה וגם לדעתי עבירות, עבירות מס בדברים אחרים לכאורה, ואנחנו נמשיך לעסוק בהם. והניסיון הזה לקרוא לכל ביקורת, הסתה ודלגיטימציה מבן אדם שלפני 3 שנים עמדו לו בתוך הסופרמרקט ואימו עליו וקיללו אותו בזמן שאנחנו מביאים עבודה עיתונאית, כי אני יודע למי הוא מתכוון, הוא מטורף. לא, זה לא רק זה. יש כמעט כל ערב, אנשי הפרקליטות, היועץ המשפטי, הזינו את גליקמן ואת ברוך קרא בהדלפות הכי חמורות, פליליות, אסורות. באמת, בדברים, אתה רואה את זה, בדקי דקויות. ועכשיו הוא אומר שהם עוברים דגל לגיטימציה, הרי שנים יש פה כל ערב, יוצא פה חקירות, יוצא... זה, אתה יודע מה חסר פה? מודעות עצמית. אז רגע, אז כדי תכף לפני שאנחנו פונים לחנוך עוז שמבקש, הרי עיריית ראש העין סגרה את התיק, כן. בוא נזכר ככה בקצרה, טעימה על קצה המזלג, מה הסיפור? מצאנו נסח טאבו של בני הזוג על הנכס בראש העין. לא מדובר בעסקי בעלה בלבד, משום שהגברת בן-ארי חתומה על משכנתה יחד איתו. הם לא קנו מכונת כביסה, הם קנו וילה. היעלה על הדעת שמשפטנית בחירה, מומחית למיסוי וכלכלה, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, שכחה פרט כמו משכנתה משותפת? ב-31 באוקטובר 2019 מפרסם אביב שוויקי, בן זוגה של ליאת, מודע ביד 2 להשכרת כל יחידת הדיור ב-7,500 שקל. דו מפלסי פלוס מרתף. שבוע אחר כך, ב-7 בנובמבר 2019, בני הזוג מקבלים טופס 4, אישור אכלוס, חודשיים לפני ינואר 2020. ראו איזה פלא. לאחר קבלת טופס 4 קורה דבר מדהים. הפעם מר שוויקי מפרסם הודעה שונה ביד 2. הפעם הוא מזכיר 2 יחידות דיור. אוקיי, זה רק 2 יחידות דיור, זה הפיצול, זה העבירה שאנחנו מתייחסים עליה עם חנוך. אני טוען שיש עבירות גדולות גם בעניין המצג שווא במכרז, מכרז לעמותת משתכנים, יש איזה משמעות מיסוי, יש איזה משמעות במחיר, ושאלה זה פגיע... מה קורה אם זה לא ליד בן-ארי? אם זה היה עורך דין, אם זה היה עורך דין שהיה נתפס ככה, רישלונו היה נפלא. אם זה היה ארל סגל. אבל אם זה היה ארל סגל, לדעתי היו שולחים אותי לסיביר של המשפטנים. אבל למזלנו, אני כל כך מקפיד על החוק שלא תתפסו אותי. חנוך, שלום. שלום וברכה. אז אני מבין שעיריית ראש העין, העירייה שאתה חבר מועצה בה, סגרה לליאת את התיק, ואתה מבקש להבין למה. נכון, היא קיבלה החלטה תובעת, קיבלה החלטה לסגור את התיק. על החלטה כזאת ניתן לערער לפרקליטות המחוז להגיש ערר. שאני בפעם הראשונה ביקשתי את החומרים כדי להגיש ערר, וכתבתי להם שאני מתכוון להגיש ערר, אז מה שהם אמרו לי שאני לא זכאי וכן זכאי, ובסופו של יום אני שמח שבבדיקה נוספת, היום קיבלתי את כל החומרים ואני זכאי להגיש ערר ואני גם אגיש את הערר. עכשיו, אני רק רוצה להגיד, מה שאתה הראית פה בקצר, בקצר, בקטנה. מה שאתה הראית, אריאל, אתה הראית את הפלט מחשב שאומר שהיא קיבלה טופס 4 ב-7 לנובמבר. נכון. פלא פלאים. אני היום קיבלתי ולא הספקתי עוד לעבור על הדברים. הטופס 4 פה פתאום הוא מינואר, מהראשון לינואר 2020. מה קרה? מה, הוא עבר בזמן? הרי אני מצאתי את החומר, רגע. איך זה מסתדר? את החומרים האלה מצאתי לפני שנה ויותר, בתוך עיריית ראש העין, בחומרים גלויים לציבור. איך זה השתנה מהשביעה בנובמבר? אין לי מושג מה עשו פה. אולי רצו לראות שזה די קרוב לזמן העבירה, אבל... הם מסבכים אותה עוד יותר. למה הם מסבכים אותה עוד יותר? כי אתה גם הבאת את הפרסום נכון. של הדירות ב-30 לאוקטובר, 31 לאוקטובר, וב-25 לנובמבר. כתוב שם
שב-25 נובמבר, אנחנו רוצים להזכיר את המרתף, ודעו לכם, גרה, משפחה, חמה, שקטה. למעלה. אז, אז, אז מה, היא הכלסה לפני הטופס 4? תגיד, כמה מקרים כאלה יש? איפה מאכלסים לפני טופס 4? בכמה מקרים כאלה יש בעירייה, ואיך הם נסגרים? אין מקרים כאלה. כל הסיפורים האלה של מקרים, או אם זה היה בוזגלו, כן? יש לנו עובדות, אין אם. יש שני אחים, שכל אחד מהם נתן לבן שלו עוד דירה, לבן שלו. והוא קיבל כל אחד מהם, ואחד מהם נכה גם. קיבלו 50,000 שקל כנס. למה כתוב? מה כתוב? מה אמרה התובעת בטיעוני המאשימה? בתוך פסק הדין? 4 חודשים לפני המקרה של ליאת בן-ארי. אמרה, לא ניתן להתעלם מהחיסכון מדמי הסחירות. מהחיסכון שהילד נמצא. אני גם לא בטוח שאם הילד שלך גר איתך, אתה חוסך, כי אתה צריך לשלם. אגב, אני רוצה להגיד לכם מה הדבר המדהים ביותר. בשנת 2016, נדמה, הוקמה הצוות בראשות דינה זילבר, אתה מכיר את דינה זילבר? לבחינת תואר המידות בשלטון... לא, לקידום תואר המידות. לקידום תואר המידות בשלטון, כולל הדברים האלה. אתה יודע מי הייתה חברה בצוות? אל תגיד לי, ליד בדרך. יפה. עכשיו, שבא, אתה יודע מה מטריפתי במנדלבליט, בדוקטור מנדלבליט? תראה, אין לי בעיה, אני לא משתתף בחגיגות, לא מדבר על הבן שלה ולא מעניין אותי וכל הדברים האלה. הוא יודעים, אף פעם לא הסכמתי ולא מדבר. אני מדבר עובדות, אני מדבר סיפור. אני לא מקבל תשובות, לא מרשות המיסים, לא מבנק ישראל, לא מהפרקליטות, והתחושה שלי, זה בדיוק מראה, יש פה חונטה ששומרת על עצמה, יש פה הקסטה משפטית שמותר לה לעשות הכל. כל אזרח אחר שהיה עושה דבר כזה, כל אזרח רבעי נתפס, תחשוב על חבר כנסת בליכוד שהיה עושה דבר כזה. איפה היו מרימים אותו על טיל? בום! אני גם אגיד לך עוד משהו. משפט סיום, כי אני כבר מתרגש יותר מדי שאני לא התעלף. מה שאני לא אהבתי בתגובה של מנדלבליט, שהוא הגיב לנציב פרקליטות דוד, כבוד השופט דוד רוזן, שהוא כתב, קראתי לה, שמעתי איתה ואני מאמין לה. מה זאת אומרת? מה זה קראתי לשעה? והוא כתב שם, אני לא בקי בפרטי הנכס. תגיד לי, מה זה קראתי לה ואני מאמין לה? ואז החלטתי לשלוח אותה. אתה חייב להיכנס לראות מה קורה. היא הבן אדם שמעמידה לדין. הם מחלטים כספים של אנשים. הם מאמללים אנשים, לא ראש ממשלה. אנשים מהיישוב שמסתבכים על דבר כזה. איך יכול להיות במדינת חוק שאנשי החוק... הם לא צחים וזקים, זה לא ייתכן, יש פרשה, איזה פרשה השבת? איזה פרשה השבת? משפטים, משפטים בושה, אמר מנדלבליט, משפטים בושה. בפרשת משפטים כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך, שופטים ושוטרים הא ותו לא, אין פרקליטות, אין קטגורים. לא היה, אז עוד לא היה, לא היה אוניברסיטה העברית אז. תודה רבה לך נוחוז. תודה רבה. אתה לא מפחד שהם... אתה לא מפחד מהם? בקצנה. קצת, בסדר, תמיד. אשרי אדם מפחד תמיד. אמן, אמן. שלום באולפן תל אביב לשקד אבידן, סטודנט בשנקר, במעבר, מה שנקרא, איך אני עובר, כאילו, אני עובר פאזה. שלום שקד. אהלן ערל, ערב טוב. עבודתך במכללת שנקר, אתה יצאת עבודה על, איך נקרא לזה? על ברירת... על מעמדות... פרוגרסיביים, נקרא לזה. כן, על הפרוגרסיביים, על המעמדות, על שרשרת המזון של הפרוגרסיביות. איך אתה, כאילו, לפי מה... בדיוק. בדיוק. ופסלו לך אותה. כן, פסלו לי אותה. בשנקר, בדרך כלל, הדברים מתנהלים ככה. יש... אנחנו מקבלים משימה כלשהי. עובר שבוע, ובשיעור הבא, כל אחד מציג את המשימה בכיתה, ומדברים על זה, המורים נותנים הערות, התלמידים האחרים נותנים הערות, ככה זה עובד בדרך כלל. אז קיבלנו משימה להכין מדריך אינטרנטי. אז אני החלטתי לעשות מדריך אינטרנטי, לאיך לשפר את המצב שלך, כן. בחוגים פרוגרסיביים. אם אתה במקרה כמו שלזינגר, גבר לבן פריבילג, מה אתה עושה? אז מה אתה עושה אם אתה גבר לבן פריבילג כמוני? במקרה שאתה גבר לבן סטרייט פריבילג, אתה בתחתית שרשרת המזון. כן. ולא מתייחסים אליך. אז אם אתה רוצה את אותו מעמד של גיי או טרנסג'נדרים, אנשים שעשו אשכרה ניתוח לשינוי כן. מין, יש כל מיני קטגוריות כלליות. אז אני קופץ במעמד. כן, בדיוק, ואז אתה אמיץ ויפה בדיוק כמו אנשים שיצאו מהארון. אבל עכשיו אנחנו, אותנו מעניין את הבלגן, אז העבודה היא נהדרת, ואנחנו לא ראינו אותה, רואים קטעים ממנה. אבל מה שפחות נהדר, יהודה, זה שבאו בשנקר, אמרו לו, תשמע, זה פוגעני,
תוריד את זה. זאת אומרת, אפשר לשים את שרה ואת תמונות כל מיני כאב, ואת ראש הממשלה ואחרים. אבל אוי ואבוי. היה שם הרי סטודנטית שצעירה מחבל. מחבל. נכון, היה שם איזה משהו כזה. היה שם כל מיני דברים. ואותך צנזרו. שרה, כן, שרה זלטה. כן. כן. אז מה העניין? למה אותך צנזרו? מה הם אמרו? או, ערב לפני השיעור העליתי את העבודה, וקיבלתי מייל רשמי ממנהל המחלקה, שאסור לי להציג את העבודה, היא נפסלה, ואני צריך להכין עבודה אחרת שתחליף אותה. באיזה טענה? מה הסבירו? משתי סיבות עיקריות. אוקיי. או, שתי סיבות עיקריות. בעבודה יש הכללות. למשל, כל הפרוגרסיבים הם. וסיבה שנייה, העבודה עלולה לפגוע בחלק מהתלמידים בכיתה. תשמע, העניין הזה של נפגעו, הרי מה זה אומנות? אומנות פוגעת. אנחנו נפגענו, חרדים נפגעו בארץ נהדרת, מסתירה, בערוץ 12. אני אגיד לך... אנשים זה, אז מה, סטודנטים נעלבים שהם... הרי אני בטוח שיש שם עבודות שהעליבו ציבורים אחרים. לא, אבל למה אתה לא הולך למגרש שלהם? פשוט להגיד חופש ביטוי. אמרתי. נו. ולא עוזר, אפילו במייל כתוב, חופש הביטוי חשוב ומכובד וחשוב להעביר ביקורת על פרוגרסיבים, עד שנפגעים אנשים. אז תגיד, ואם מישהו היה לסתומת מהיום... ואני חייב להגיד משהו על הסטודנטים שלומדים איתי. כן. אני אגיד משהו על הסטודנטים שלומדים איתי. לא נתנו להם אפילו את הצ'אנס להיעלב. הם לא ראו את העבודה בכלל. לא נתנו להם את הצ'אנס להוכיח שהם אנשים בוגרים שיכולים להיעלב ולשרוד את זה. בואי נה, אתה שרפת את עצמך עכשיו עם המרצים שלך, אבל אתה יודע את זה. טוב, בעיניי זה מטורף, לפי... זה לא מטורף, זה נורא פשוט מה שאנחנו עוברים. זה קורה, הנה. משנקר ועד הטלוויזיה, ודרך העולם... תגובת מכללת, אולי כאילו הם צריכים תגובת מכללת שנקר, והם צריכים פה את ברוכי ואת דרוקר. אנו לא דנים בציוני סטודנטים בתקשורת, ואכן בשנקר עומדים על כללי התבטאות ראויה וכיבוד הזולת. נורא. זהו חלק מן המסר החינוכי שלנו, ותשמע, זה חתיכת חרטה, כי אני זוכר עבודות, גם בבצלאל וגם בשנקר, ואם אני אתאמץ הלילה לא מצא, אני אמצא שפגעו והעליבו ציבורים אחרים, ואף אחד לא יתרגש מזה, זה מעיד, הם סותמי פיות. עכשיו בוא אני אגיד לך משהו מעניין, נראה, שמת לב שהם אמרו, הם השתמשו במילה חינוך. כן. עכשיו, שנקר זה לא בית ספר תיכון, זה מכללה מקצועית שמורה ללמד מקצוע, אבל הם משום הבחרו, מצאו לנכון להתעסק בחינוך. לא יודע למה. כן, טוב, זה חינוך, מה חינוך? זה הכל חלק מהעניין הזה של חופש ביטוי, יש רק לצד אחד. שקד, אבידן, תודה לך, ושפוע על האומץ. הלוואי שעוד אנשי ימין, באוניברסיטאות ובמכללות, שאוכלים את אותו דבר, ייצאו החוצה וידברו, כי יש המון כאלה מקרים. תודה רבה. עכשיו, יהודה, אני נותן לך את הכבוד להוציא אותנו פרסומות. פרסומות. חזרנו, ערב טוב לכם, ואנחנו היום עם יהודה שלזינגר. ערב טוב, כן. סגל, ערב ואיתנו, טוב. ואיתנו בזום, שפי פז ממעצר הבית שלה. שלום שפי. אהלן, אהלן יהודה. 56 ימים במעצר בית. לפני שאנחנו פונים אלייך, אנחנו רוצים להראות סרטונים שהעלית היום, שאולי עם ישראל יתרשם, איך נאמר, בואו נתרשם, בואו נראה מה נאמר שם. בבקשה. ועכשיו אני יודעת ומודעת לזה, שהולכים להיות לי תגובות רעות, אז על התגובות האלה, סבבה? אני רוצה להעביר פה משהו. כל עוד נולדתי בישראל, אני ישראלי. אם תאהב את זה ואם לא, get it, בובו, אני ישראלית, אוקיי? זה גם לא מעניין אותי הדעה שלך, אוקיי? ועוד משהו. לא רציתי להגיע לזה, אבל אני אגיד את זה. מה קרה בשואה? אמני, יירו בכם, כמו שירו בכם בשואה. אמני, תפלו לבורות. אנחנו נרקים את ריי את היטלר ואחד אחד. נחזיר אתכם לגטו, יא גטו ורשה. טוב, מה בטוח? שהם למדו בבתי הספר הישראלים, הם למדו על השואה, הם יודעים על גטו ורשה, שזה דבר טוב, אבל זה... תגיד לי, מה זה 56 ימים במעצר? את מי רצחת? לא יודעת. היא מסוכנת, כי היא עלולה לצעוק על הילדות האלה, שאומרים לה, תחזרי לבורות, שירו בך, בבאבי יאר, אז היא תגיד להם, אני לא רוצה, וזה יפגע בהם, ברגשותיהם. אתם מבינים את האבסורד, נכון? בטח. אני כבר, תשמע, אני כבר לא יכולה לשאול שאלות יותר. זה כל כך אבסורדי. אני כל פעם שאני קמה בבוקר, אני סופרת עוד יום, אני דפקת את הראש בקיר.
אין אבסורד יותר גדול מזה. תגידי רגע, אבל... על שיחות וואטסאפ, על שיחות וואטסאפ. מסוכנות בגלל שיחות וואטסאפ. הילדה הזאת, שאנחנו מכירים אותה גם, היא תלמידה בעירוני י' א', תל אביב, היא מחוף השנה ובעצמה מידע הזה, אני לא יודעת מה המעמד שלה, לא אמור להיות לשום מעמד. הילדה הזאת בטיק טוק, בגלוי, מול פני האומה, מאיימת שתחזיר את היטלר, שירה בנו אחד אחד. על שיחות וואטסאפ, אני 56 יום, וזה לא הולך להיגמר מחר. אבל שפי, יש פה סיפור אחר וסיפור חדש, כי עד היום דיברנו, את יודעת, הרבה על מסתננים, ואז נתניהו בא עם הגדר, וכן הצליח איכשהו לעצור את הזרם, אבל פה יש כבר דור שהוא, את רואה אותו, השפה הישראלית, העברית טובה, זה סיפור חדש, עכשיו, מה ההיקף של הטובה? יכול להיות שזה רק נגיד שתי בנות לא מחונכות, והשאר הם כן כבר חלק מאיתנו? לא, אנחנו מעלים, סרטונים עם הנוער כל הזמן. אגב, הבעיה העיקרית, הסיבה שאני בעצם, בוא נשים את זה על השולחן. הסיבה שאני בעצם כרגע במעצר בית, והסיבה שמורשים לי כתבי אישום, זה בגלל שאני מתעסקת בילדים ובנוער. כל הזמן שהתעסקנו רק במבוגרים, לא נגעו בנו. התחלנו להתעסק עם הילדים והנוער, כשאנחנו זיהינו את הפוטנציאל, זה לא פעם ראשונה שמעלה סרטונים של ילדים שמאיימים, הילדים שזורקים אבנים, ילדים שצועקים תודה רבה לנאצים, זה לא נולד אתמול, אוקיי? זה לא. והסיבה שכל כך מנסים לדכא אותנו היום, מה שעושים לנו בעצם, זה הניסיון להפליל את כל המחאה, זה בגלל שאנחנו מתעסקים עם הילדים והנוער. והנה, אנחנו לא ניתן להם. שפי, אנחנו לא ניתן, אנחנו נביא את הדברים. אני כמובן לא חושב שהילדים האלה אחראים לדברים שלהם, והם מדברים שטויות ודברים נוראים, אבל מדינת ישראל צריכה להתייחס לזה. בונים פה, מייצרים פה איזה פצצת זמן שתתפוצץ בסוף, וגם מייצרים עילה ורצון לאנשים להישאר פה ולהביא פה ילדים, במקום לנסות לייצר, כאילו, שוב, להחזיר, אנחנו רוצים יהודים, אין לנו בעיה עם יהודים. לבנים, שחורים, חומים. אז זה מדינת היהודים, לא מדינה של אחרים. שפי פז, חמישי, לא, זה לא נגמר. רגע, בזמן שאתה שוכח, תמיד, הזכות למשפט צדק, חפשו בגוגל, בואו לתרום, אנחנו... בואו לתרום, 56 ימים, במעצר בית, מותר לקלל, היה סדי בן שיט, איך קוראים לו, הדבר הזה, שקרה השבוע, להכניס אנשים, שהם ילוו את ביבי עד שהוא יגיע לקבר, זה סבבה. שפי פז, 56 יום במעצר בית. תודה רבה. שיחות וואטסאפ, אני חוזרת. שפי, תודה. תודה רבה. שלום. תודה, שפי. שלום. שלום לך, ינון מגע. תראה מה הכנתי לך. תראה איזה דבר יפה, איזה דבר. אני יודע שהיה לך גם כן חוויה גדולה היום, אבל תראה, זה להשלים את החוויה. שריונרים מסיימים מסע קומטה, ותראה מה הם עושים. השיר הזה, לפחות לפי המיתוס, נכתב ברכבת לאושוויץ. ואז אתה אומר, כאילו, זה... הראל, מלא זה, שכמו שאתה אומר, שכל מיני ברק רבידים כותבים שזה הזיה, אבל צהל אשכרה בדק את האירוע. זאת אומרת, זה הטרלול פה, שהתלוננו, אבל זה הופיע בדף הפייסבוק של חיל השריון. ואז בדקו עם הפקים, הם אישרו, לא אישרו, זה הטרלול, מברק רביד, אף אחד כבר לא מצפה שום דבר. אבל בואו, ואז כתבת... אבל זה העם שלך, והעם שלך, והלוחמים שלך, ואני יודע את זה... אבל הם שרים, אתה רואה? הם אוהבים את... גולדטאג' יכול לצייץ בטוויטר. כן. אבל הם שרים, השריונרים שרים. מה שיפה שיש מסכות. כן. אתה לא יודע, מי שרוצה לשיר שר, מי שלא רוצה לא שר. הכל טוב. איך היה המפגש שלך היום עם רב חיים קניבסקי? היה מרגש. אפשר לשים לנו תמונה? תשים תמונה, תשים. היה מרגש, ברוך השם. מה, לכבוד מה? נו, צפר, צפר. גמרנו מסכת תענית, אני יושב עם רב דוד דרוק, אני לומד איתו כבר הרבה זמן. סוף סוף... לא, זה לא זה, זה לא זה. זה הודעה הזאת. גמרנו מסכת, הלכנו, הזמינו אותנו לרב לסיום מסכת, ישבנו, ברך אותנו, נתן לנו סוכריות. היית עם הילדים? כן, כן. היה להם כיף, נחמד. כן? רגשת? כן. יפה, תשמע, רב גדול. ברך אותי.
שמעתי, כבר קיבלתי דיווח. אמרו לי, כי... אתה תגיד לי, אתה במה, הוא בירך אותי? כן, שמעתי, אני לא אגיד, אבל גם שמעתי שהיית אצלו המון זמן. נכון. איזה 25 דקות, הנה, תשימו לב, ינון והילדים אצל הרב קניימסקי, באמת, מלא זמן, נתנו לו 25 דקות, זה לא... אבל איחוס, בואו, ינון הוא... הוא בחן אותך? עשה לך כאילו... לא בחן אותך. אבל דיברתי, אבל הוא הסתכל עליי לא מעט. כן, הסתכל, בחן את הפנים. הסתכל עליי, כן. חומת הפנים. מה, קיבלת רק בועה? ברכה והצלחה או שהיה... לא, לא, הוא קיבל משהו, הוא לא יכול לדבר. מה, מה, נו, תפר, תפר. קיבלתי, ברוך השם, בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם. אני גם מקווה לבקר, אני מקווה לקבל את אותה ברכה. זהו, מה יש לך בתוכנית היום? יש, אתה יודע, ליהודים לא חסר צרות, הכל בסדר. סקרים, יש פה, יש זה. גדעון ממשיך לרדת. הוא לא רוצה לבוא להתראיין אצלם, זה לא היה מעליב. זה מעליב, זה פוגע. כן, כי אני פוגע, פוגעני אפילו. נכון. קצת פוגעני. למה אפליה על רקע מגדרי? אני חושב, תראה, אני ראיינתי לפני שהוא היה, כשהוא היה בליכוד, הוא התראיין, מה קרה עכשיו לא מתראיין? זה, הוא קצת מרגיש פגוע. לא נורא, גדעון, אנחנו לא נפגע בך, אנחנו נכבד אותך. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. יהודה שלזינגר, תודה רבה. ולכן הפטריוטים. אני אהיה כאן ביום ראשון, אני הולך לנוח קצת. אני צריך שבת ארוכה. תודה רבה לכם. אילה לקהל, להתראות מכאן מירושלים הקדושה.